כיתות ל-32 תלמידים. זהו יעד, ואת היעד הזה צריך להשיג. שניים, תנו לי. חברים, אתם תיתנו לי לסכם. אבל תראה, אדוני היושב ראש, תראה כמה שנים שומעים את הדבר הזה. עשי פירון נתן לי אישור, נתן לי אישור בזמנו. השר, לא, לא, סליחה. אני רוצה רק... לא, אבל אני לא אומר את מה שאתה רוצה לשמוע. אז זה לא מה שאני רוצה לשמוע. הדברים הגדולים שבתוכם נעלמים הילדים הקטנים, זה מה שמפריע לי. עם כל הכבוד, השר פירון נתן לי אישור. באמת. עם כל הכבוד. אדוני היושב ראש, לא יכול להיות שחבר ועדה יישב פה שעתיים דיון ולא ינתן לו להתבטא. זה לא ייתכן. ואני, ההפך, אני עם השר פירון בטוב, אני מעריך אותו, אני אפניתי אליו את ההורים. אבל הוא נתן לי אישור שאני... אבל נדבר ביחד, לא ישמעו, לא אותי ולא אותך. כי אתה לא נותן לי לדבר. לא, אני לא נותן לך לדבר. אז איך נדבר? אני לא נותן לך לדבר. לא, אבל אני רוצה... אני לא נותן, אבל אני לא נותן לך לדבר. הערה. אתה רוצה שאני אוציא גם חבר כנסת? לא, אין הערה. מה לתוציא? אתה יושב פה בצפיפות של סרדינים, לא נותן לחבר ועדה, לא נותן לחבר ועדה, שהגיע הראשון להתבטא שעתיים. לא יעזור לך. אז גם לא יעזור לך. כן, יעזור לי. אז אני רוצה לתת לך הערה. בכל הכבוד, אדוני היושב ראש. בכל הכבוד. אתה נתת לי אישור. אני בוגר 9 מוסדות לימוד ב-12 שנות לימוד. הסיפורים האלה של תוכנית לאומית שתצמצם את הצפיפות בכיתות נאמרת 30 שנה מאז שאני שם. אדוני השר, יש פתרונות נקודתיים כדי שילדים שצריכים להשתין לא יכולים לצאת. זה פגיעה נפשית בהם, זה פגיעה אקדמית בהם, ויש פתרונות, יש פתרונות. אתה יודע שיש לי דעות ואתה לא נותן לי להביע אותה. זה עתיד של הילדים שלנו ושל החינוך שלנו. לא יעזור לך. צא בבקשה החוצה. לא יעזור לך.